תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. כמו שאתם רואים, אני לא במטבח שלי היום, אני במטבח של קווין ודניאלה, והיום אני מארחת, אחרי שביקשתם כל כך הרבה בתגובות, תארחי דניאלה, תארחי דניאלה, אז אני מארחת את דניאלה! איזה כיף לי להיות בערוץ שלך, זה גם בבית שלי וגם בערוץ שלך. וואי, אין לי דבר. אז היום דני, אנחנו הולכות להכין משקה חורף ורוד. מה זה אומר חורף? כאילו החורף כבר מתקרב. ברור. כבר לא שותים עכשיו מילקשייק וזה. אוקיי. שותים משקה חם כזה, כמו שוקולטה כזה. אז זה חם. זה חם, זה כמו שוקולטה, אוקיי. רק עם תותים ועם שוקולד לבן. וואו. מטורף. ומצבע ורוד מהמם עם קצפת סוכר. יואו, אני מתה כבר לתמור את זה. בואי נתחיל להכין את זה. אז פתיח ומתחילים. דניאלה חושבת שהיא באה לעשות איתי שייק ופאני פאני פאני פאני. מה שהיא לא יודעת זה שקווין הכניס אותי לבית לפני שהיא חזרה מהלימודים, ואני הולכת להכין לה פה שייק ורוד דוחה. דוחה, אבל דוחה את החיים. אימא, אימא, זה הולך להיות מגעיל ברמות. בואו נראה לכם גם מה אני הולכת לשים בו. קטשופ. קודם כל קטשופ עם חלב. זה כל כך טעים קטשופ עם חלב. יו, מסכנה. איזה מסכנה. שים חרדל. רוטב שום. אין כמו רוטב שום. אוי, נשפכת את יותר מדי. אופס. כל הקטע זה שזה שייק ורוד, אז הכינותי מראש צבע מאכל ורוד, שהיא לא תחשוד בכלום. איזה טעים הולך להיות לך, דניאלה. רק שתדעי שקווין שותף לפשע. אני שמה למעלה ככה קצפת, ככה שהיא לא תחשוד בכלום, ושזה ייראה ממש ממש דומה. בואו נמשיך בסרטון. אז מתחילים. אז קודם כל אנחנו שמים שתי כוסות חלב, זה הרי גם לי וגם לך. אוקיי, okay, אז ברור. אז שתי כוסות חלב, זה לתוך הסיר בזהירות, לא כמו שאני שפה. על השולחן. עכשיו אחרי ששמנו את החלב, okay. יש לי כאן שלושת רבעי כוס חד פעמי של מכין פירות יער, יותר תותים, ממש טיפה פירות יער. אנחנו פשוט מוסיפים את זה לתערובת, ותכף תראי איך הולך להיות לנו משקה ורוד. ועכשיו, אחרי ששמנו את המחית, אנחנו מוסיפות, בואי תוסיפי. אני אוסיף, אני אוסיף כמה. ארבע כפיות או שתי כפות של אבקת סוכר. אוקיי, ככה? כן. אחת, שתיים, שלוש. ארבע. איזה מקצועני, איך היא שמה ככה? תקשיבי, אני חושבת שאני צריכה לאכות יותר. אני מוסיפה שתי כפיות של קורנפלור, שזה בעצם מה שיסמיך לי את התערובת, שתהיה כמו צ'וקולד. סמיך כזה. אז זהו, אני תמיד רציתי להבין מה זה קורנפלור בעצם. זה בעצם כמו קמח מתירס. אוקיי. שהוא ללא גלוטן. יואו, זה צבע מושלם, אני חייבה לערבב. ברור. אז אנחנו עכשיו מערבבות ופשוט שמות את זה על האש עד שזה מסמיך. וואו. זה לא צריך להסמיך הרבה. כי בכל זאת זאת שתייה. נכון. צריך לבעבע ולהיות כזה עם בועות גדולות. אני כאילו אימא לה. אני ככה. איזה ריח. אני רק מסתכל על זה. איזה ריח מטורף. אני בא לי ממש. הנה בוט. ואנחנו מכבים את הגז לפני שהיא שופכת את הפעם בגלוש. יאה! עכשיו דניה, תקחי את השוקולד הלבן ששמתי על השולחן ותשפכי אותו בפנים. הכל? הכל. וואו, לערבב. ולערבב. ובלי שמדליקים שוב את הגז? לא, ככה. החום של המשקה בעצם ימיס לנו את השוקולד. וואי, זה מושלם. בואו נשפוך את זה לתוך הכוס. גם נראה מושלם. וואו, איזה ורוד, מושלם. זהו, אוקיי. כן, לא עד הסוף, כי אנחנו משאירים מקום להפתעות. הבנתי. תקשיבו, אין לה כלום בבית. דניאלה, תביא קערה, אין לי. תביא איזה, רק קערה של סלט. מה מביאה לי קערה ענקית כזאת? בסדר, אבל אני אסלח לך, כי זה בית חדש. ועדיין לא התאקלמתם. התחלנו להתאקלם. תרשמו להם בתגובות בשעה טובה, שנכנסים לבית חדש. מזל טוב, איזה כיף. אמן חתונה. יאללה, שכבי תציע. יש לי כאן צימקאו. יש לה טריק. טריק. טריק קטן. קודם כל צימקאו אפשר לקנות בסופר. פשוט שמתי אותם בתוך שקית. ואז אני מכניסה את זה למים חמים. 5 דקות, וזה כבר יימס לנו. ועד שזה יימס לנו, דני. כן. רציתי לשאול אותך, איך את וקווין הכרתם? כי אני כזה בדיוק מחפשת חתן וזה. וואו. מדברת על זה בערוץ ובאינסטוש, וכולם כבר יודעים. אמרתי, אני אקח ממך ככה טיפ. האמת? זוגיות מוצלחת, איך הכרתם? אז זהו, אז אין לנו כל כך סיפור מעניין. כאילו התחלנו לעבוד ביחד,
ופשוט סטייתה אהבה ממבט ראשון. באמת שזה זה זה, ואני כל הזמן שמעתי חברות שלי לפני זה אומרות, תקשיבי שזה זה זה, תרגישי זה, נו יאללה, מה תרגישי? יאללה, אני לא מרגישה שום דבר, בואי, אני לא מרגישה שום דבר. אז זה, כאילו, באמת, אמרתי, וואלה, אני פתקו. הוא מציע ניסוי. תציע כבר, אחרון החוצה פה, תציע לה כבר. אין לחץ, אבל אין לחץ. אבל אין לחץ. אבל אין לחץ. תגידי, כמה את ככה? אני לא בלחץ. אז 22. אני אמרתי לך שאני בלחץ. 22. 3. 22. את רוצה לדבר על זה? לא, את רוצה לדבר על זה? לא, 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 אני גם בת 23. אז עכשיו הצמקאו שלנו נמס. מה שאנחנו עושים זה פשוט, פשוט סתמים מסביב. לא צריך עכשיו להיות מדויק. ניקח לבבות ופשוט נצמיד את זה לכאן. אז הכנתי כאן קצפת, שתי שמנת מתוקה, אוקיי, מוקצפים, עם ארבע כפות פודינג וניל, הכי קל בעולם. ואז אנחנו פשוט מזלפות של קצפת. יואו, אימאלה. טאדאם! איזה מוש יצא לנו. אני מתה, אני מתה כבר לטעום את זה. אני גם מתה לטעום את זה, אבל רגע, לפני שטועמים, אני הכנתי לך הפתעה, אבל בשביל זה את צריכה לעצום את העיניים. אוקיי. ואני צריכה להכין לך עוד כמה שניות, אבל את צריכה לעצום את העיניים. יאללה. מוכנה? לעצום. בלי להציץ, אבל. אני לא בציצה. את מבטיחה לי? לא מבטיחה. סבבה. יאללה. נו שירן. A few moments later. את יכולה לפתוח. זהו? כן. אוקיי. ו... תקשיבי טוב, זה בראוניז שאני הבאתי מחול, אין את זה בארץ של מילקה, וזה פשוט היסטרי, ואמרתי ככה, איך לשדרג את זה, ונעבור למבחן הטעימה! מה זה שירן? לא, זה ממש מעליב. משהו לא תקין פה. שנייה, אני רוצה לטעום. אוי. שנייה, אני רוצה לטעום. שלך סבבה כאילו? זה ממש טעים, כאילו, תתעמי שוב, את לא שתית טוב, תשתית ממש מהלמטה. שירן, מה זה? לא, אני צוחקת. קטינו, את מתיחה! את יודעת מה יש פה? מה יש פה? שום וקטשו וחרדן. בואי נעבור באמת למבחן הטעימה, כי אני הולכת להביא לך את השייק שבאמת הכנת. אני בהלם. איך, זה פשוט דוחה. תביא לי כבר את הדעים! טוב, זה טעים. עכשיו באמת נעבור למבחן הטעימה, כי זה יצא מוש באמת. טעים? היא מלא. הכי מצחיק אם היית אומרת לי עכשיו, איך, זה מגיל! זה לא מושלם. וואו, תקשיבי. קודם כל זה מושלם. אני לא יודעת איך הצלחת לעבוד עליי. זה נראה פשוט אותו דבר, כאילו. באהבה. ואני בהלם, זה כאילו, ואני טועמת, ואני לא יודעת להגיד לך שזה... אני כאילו, אני בהתלבטות, ופשוט ירדתי, כי אי אפשר. אני אמרתי, אולי החלב מקולקל. נורא הלכת אותי, נורא. אני אמרתי, אולי החלב מקולקל. אבל כשאני יודעת, יאללה, זה גם כן לי, לא רק אני. זה הוא הכניס אותי הבית. אז טוב, יש לי לסגור חשבון עם קווין. אוקיי, אז חברים, קודם כל תודה רבה לדניאלה, שהתארחה אצלי בערוץ ואירחה אותי כאן בבית החדש של המימוש. תודה. ואתם חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, תיכנסו לערוץ של דניאלה כי עשינו גם סרטון לערוץ שלה, ותרשמו לנו בתגובות אם בא לכם שנעשה עוד סרטונים ביחד. אני כבר אומרת לך שאנחנו נעשה. אני אומרת שנעשה בדוק. וחכי, את לא יודעת מה יחכה לך אצלי. אני רק אומרת. אני לא פתחת פה חשבון איתי. תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא. ביי יוש.